שלום וברכה. היום נלמד הלכה מדיני כיבוד ומורה אב ואם. שולחן ערוך כותב איזה הוא מורה אב ואם. מה הוא מורה? לא יישב במקום המיוחד של אביו. נגענו בעבר בכל מיני מקרים, ונגע היום בעוד מקרה. מה קורה? אדם רוצה לעמוד על המקום שאבא יושב קבוע. יש כיסא ידוע, זה של אבא. אף פעם לא יושבים עליו. הוא רוצה לקחת אותו, לעלות עליו, להוריד משהו מהספרייה. להוריד משהו מהארון למעלה. האם הדבר הזה מותר או אסור? האם האיסור רק בישיבה או גם בעמידה? הלכה למעשה כל האיסור בישיבה, שזה דרך כבוד. עמידה זה שימוש בכיסא, שימוש אחר. כמו שיקח אותו עכשיו, ידחף איתו משהו. זה לא פגיעה בכבוד. הכבוד של המקום, השימוש המיועד לישיבה. אבא יושב, אל תשב. עמידה זה לא מיועד לעמידה. עשית איתו שימוש אחר, אין פה פגיעה או מורה בכבוד ומורה אבא, ולכן מותר. בדרך אגב, לשבת על המיטה של אבא שהוא יושן בה, ואם אתה בא לבקר אבא ישן, אתה יושב על המיטה, מדבר איתו. אתה יושב, אומנם זה לא מקום ישיבה, אבל זה מקום שינה של האבא. יש מי שרצה לומר שאסור, אבל הלכה למעשה אפשר להקל בזה. יש בפוסקים סברה, שזה לא דרך כבוד. שינה זה מקום נוח, זה לא מקום של כבוד. אתה מביא אורח, אתה משאיר אותו על מיטה? אז זה לא מקום לכבוד. מקום לישון, מקום לנוח, מקום להתרווח. כיסא זה מקום. כבוד האדם יושב, מכבדים אותו, מקומו, כבודו. איך אנחנו אומרים? אפילו שאינו כאן, כבודו כאן. מה זה כבודו? הנה המקום שלו פה. מקרה כזה? אז מה, אתה יושב על מיטה? מיטה מיועדת לשינה, זה לא מקום של כבוד, לכן מותר.